כמה? 50% אחוז תשואה ב-2024? איך, איך יכול בן אדם לשבת בטלוויזיה ובלי להתבייש להגיד שהוא צופה שסקטור מסוים, או יותר נכון מדד מסוים, יעלה 50% אחוז ב-2024? ניחשתם, תום לי, הרי הוא יודע לנתח יותר טוב מהשוק את השוק. יודע לנתח יותר טוב מהסקטורים את הסקטורים, יודע לנתח יותר טוב מהמדדים את המדדים, ויודע להציע לנו תוכנית פעולה. שאלה אם אנחנו מספיק אמיצים לאמץ אותה. כי 50 אחוז תשואה, וואלה, זה כבר דורש מאיתנו סרטון. מוכנים לסרטון המתומצת של תוכניות תומלי ל-2024? קדימה, מתחילים. אז מה המצב חברים? תודה שחזרתם, וכרגיל, ברוכים הבאים לכל המצטרפים והמצטרפות החדשים והחדשות, ולמי שלא מכיר, אני מיכה מאמריקה, אני מביא לכם את כל מה שקורה מהצד השני של העולם, בשפה שרק אנחנו מבינים, וכרגיל, כל מה שאתם רואים הוא כמובן על דעתי בלבד, הוא איננו המלצה לפעולה, וכמובן איננו ייעוץ פיננסי. פה בערוץ אנחנו עוקבים, כבר לדעתי, כמעט שנתיים אחר האסטרטג, מוביל חברת פאנסטרט, שנקרא תום לי. בערוץ שלנו שמונה 63,100 או, או 200 או 300, תלוי מתי אתם רואים את הסרטון הזה, אולי אפילו 64. אתם מוזמנים כמובן ללחוץ על כפתור הסאבסקרייב. כל שנה אנחנו עוקבים אחר התחזיות שלו, אחר ההמלצות שלו. ולאורך זמן למדנו שאחד הדברים המעניינים שהוא עושה זה לא רק לחזות מה יהיה ה-S&P, אלא גם איזה סקטורים כדאי לשים עליהם דגש. קודם כל, מי שחדש ולא מכיר, תכירו זה תומלי. תום לי הוא אסטרטג בוול סטריט, אסטרטג זה אומר שהוא מסתכל על השוק, על תנועות מקרו כלכליות, יש לו צוות של עשרות עובדים שמנתחים מתחת לפני השטח, גם ברמה הטכנית, גם ברמת הנתונים, ביג דאטה, AI, תקראו לזה מה שאתם רוצים, כדי להגיע בסוף למסקנה לאן השוק הולך ולאיזה כיוון. הוא מייעץ, או הלקוחות שלו, זה אלפי לקוחות, הבנקים הגדולים, קרנות הפנסיה הגדולות בעולם, ותאמינו לו, גם בישראל, לפני שנה או שנתיים הוא הגיע אפילו לביקור בישראל. ושם הוא אה, נפגש עם כל מי שמנהל את הכספים בישראל. ואני חושב שגם בישראל יש אותה דילמה שהולכת להיות לכם, האם פועלים אחד לאחד לפי מה שהוא חושב, מנתח ומעריך, הוא וצוותו, או שלא. אני כבר אתן קדימון לסרטון הזה. בסרטון הזה אנחנו הולכים לעבור על התמצית של התחזית שלו ל-2024. אם אתם רוצים לקבל את כל המידע, את סרטון שהכנתי במיוחד לקהילה בהקשר של תום לי, אתם יותר ממוזמנים להצטרף לקהילה, לינק מופיע פה בסרטון, ויהיה לכם גישה לאותו סרטון, אני רגע אשים לכם אותו על המסך שתוכלו אה, לראות, רק שנייה, לא עולה כל כך בזומים שלי, רק שנייה, בבקשה. תוכלו בעצם, גם אתם, לצפות בסרטון. הסרטון המלא עם כל התחזית. פה אנחנו נראה את התמצית של התמצית. בואו נתחיל. תום לי מעריך של שנת 2024, האינפלציה הולכת לרדת, הביקושים הולכים לעלות, וה-PE יתרחב. מה זה אומר ה-PE -E יתרחב? מעריך תום לי, או טום לי וצוותו מעריכים, הרווחיות תשתפר, זה המכנה. אם הרווחיות משתפרת, וזה המכנה וה-SNP עולה, זה אומר שהמונה גדל באחוז יותר גבוה מהמכנה. אין ברירה אחרת, המתמטיקה לא עובדת. ואז, אתם יודעים מה? שנייה לפני שנראה את התחזית שלו, אני בטוח שיש פה כבר אנשים שהולכים לתגובות וכותבים, מיכה, איך, איך אנחנו יודעים אם הוא צדק? קודם כל, אתם יכולים להיכנס לפלייליסט של תחזיות 2023 ולבדוק אם הוא צדק. שנית, מה שעוד אפשר לעשות, זה אפשר פשוט להסתכל. בשנת 2021, את טום לי וצוותו, אמר, חבר'ה, תשקיעו בסקטור הדיסקרשנריז. דיסקרשנריז זה אמזון וטזלה וכולי. אותו סקטור עלה ב-24 אחוז. אחרי זה באנרגיה ואחרי זה באנדסטריאלס. ב-2022 הוא אמר, תהיו אוברווייט על אנרגיה. כולם אמרו לו, אנרגיה? מה זה הדבר הזה? מי קונה את החברות האלה? אנרגיה ב-2022 עלתה ב-59 אחוז. ב-2023, תום לי וצוותו אמרו, חבר'ה, תהיו הכי חזקים. בטכנולוגיה, במגה-קאפס, אז הם נקראו פאנג, היום הם עם מאג-7, עלו ב-51%. והנה, הנה אנחנו מגיעים ל-2024. ב-2024 תום לי מעריך שהשוק הולך להגיע למחיר של 5,200, או כ-15% מאיפה שאנחנו נמצאים היום, בזמן הקלטת סרטון זה. למה? כי בעצם הוא אומר, ה-Earnings per share בשנה, שנתיים הקרובות, יגיעו ל-260, אולי אפילו יותר. כל זה יביא להמשך עליות, ירחיב את ה-PE, הוא מנתח את נושא ה-PE לעומק, שוב אני אומר, אתם מוזמנים להצטרף לקהילה, שם יש את ההסברים ללמה הוא מעריך את ההתרחבות של ה-PE. וכל זה יוביל אותנו ב-2024 ל-SNP של 5200. אבל יש כמה... סיבות, עוד שנייה לפני שנגיע להמלצות, יש כמה סיבות או כמה תהליכים שעשויים לקרות ב-2024 ועלולים להשפיע על ההשקעות שלנו, ולכן חשוב להקשיב. ההשפעה הראשונה, זה הפד הולך לשנות את הדיאלוג שלו, במקום להפחיד את השוק, הוא הולך להיות יוני עם השוק, דהיינו הוא הולך להגיד לשוק, הסתיימו העלאות הריבית. עוד מעט נראה איך כל אחד מה, מהדברים האלה משפיעים על הערכה. הערכה השנייה, בעקבות זה שהפד יהפוך להיות יוני, הריביות יתחילו לרדת. דרך אגב, אתם יכולים לרשום את כל הדברים האלה, את כל ה... נקרא לזה, הסיבות האלו, כי אם משהו מהם לא קורה, אז באמת כל התוכנית עשויה להשתבש. מצד שני, אם הן קורות אחד לאחד, אתם יודעים לבד מה עשוי לקרות. אוקיי. פד דוויש, פד יוני. אינטרסט רייט, ריביות יורד... יורדות. בעקבות ירידת הריביות, גם המשכנתאות 30 שנה יורדות חזרה לחמישה-שישה אחוז. אני מזכיר לכם, הם היו בין שמונה לתשעה אחוז אך לפני שלושה חודשים. המשמעות היא שסקטור הנדלן מתעורר על עצמו. Corporate CapEx Recovers, חברות חוזרות להשקיע בתשתיות, בחומרה, בדברים כאלו. ודבר אחרון, גם אירופה וגם סין ב-2024. מוצאות את עצמן משתפרות. מי שלא יודע, רוב אירופה במיתון, סין, יש האומרים שהכלכלה במיתון, לא במיתון, תלוי איזה נתונים הסינים ממציאים בדיוק באותה נקודת זמן. אם אנחנו מחברים את כל הטבלה הזו יחד, אנחנו בעצם מסתכלים גם על הסקטורים וגם על עוד מדד שעד היום לא, לא הסתכלנו עליו בצורה הזו, כי בשנתיים-שלושה האחרונים הוא נפגע הכי חזק, והוא ה-small caps, המניות הקטנות. אני רגע עוצר פה שנייה ומדבר על מה זה סמול קאפס. סמול קאפס, הקונוטציה הכי קלה לנו להבנה, זה IWM, הראסל 2000. 1985 חברות שונות, אל תשאלו אותי למה קוראים לזה 2000, 1985 חברות שונות. הן חברות קטנות, הן חברות שחלק לא מבוטל מהן בכלל לא רווחיות, הן חברות מפסידות, אבל חלקן חברות טובות, רווחיות, צומחות, גדלות. למה להשקיע במדד הזה? למה להשקיע בכל הקבוצה הזו? כי נמצאים בה איים איים של דברים מעניינים. בואו ניכנס פנימה, שנייה לפני שנסתכל מה בדיוק זה, בואו ניכנס ונכיר ממש לדקה מה מכיל מדד ה-IWM. ה-IWM בעצם מכיל קבוצה של 1980, 85 זכרתי, זה כבר 1980, של חברות שהן מתחלקות בצורה הבאה. אינדסטריאלס, תעשייתי, פיננסים, זה הבנקים האזוריים, כל אלה שחטפו במהלך 2023 בגלל SVB בנק ואחרים, SVB, כן, SVB בנק, healthcare, שירותי בריאות אבל יותר קטנים, IT זה חברות uh, tech, קונסיומר דיסקרשנרי, חברות של מוצרים, real אסטייט זה נדל"ן, אנרגיה וכולי, אתם יכולים לראות לפי האחוזים, שהמשפיעים הגדולים ביותר זה אינדסטריאלס, פייננשיאלס, הלטקר ואינפורמיישן טכנולוגיז וקונסיומר דיסקיישנר. יופי. כשנכנסים מאוד יותר פנימה לברייקדאון, לאינדסטרי ברייקדאון, אתם רואים שהבנקים משפיעים הכי חזק, ואחרי זה הביוטק. בנקים KRE, זה הבנקים האזוריים, ביוטק XBI, נכון? הביוטק. למה, למה הם הכי מושפעים? וכמובן תוכנה. כי כשהריבית עלתה, כל החברות שהן לא רווחיות ויש להן הרבה מאוד הלוואות, זה טק, חברות קטנות. ואני לא מדבר טק מייקרוסופט, אני מדבר טק חברות קטנות, וביו-טק נפגעות. בנקים אזוריים קרסו בנקים, נפגעים, מפחדים. יותר מזה, כשהריבית עולה בקצב כל כך מהיר, המשחקי האג"ח שלהם, הארביטראז' שהם היו עושים עד היום, מצטמצמים, הם לא נערכו מספיק מהר, הם תקועים עם אג"חים, שבעצם הם מופסדים עליהם באופן תיאורטי, הם לא מופסדים בפועל, הם מופסדים באופן תיאורטי. כל זה הוביל לזה שכל ה-IWM, כל הראסל, כל הקבוצה הזו, ב-2023 חטפה בראש. בואו נחזור חזרה לטומלי. טומלי וצוותו, כאשר הם מנתחים את הדרייברים, המניעים השונים, אומרים, תשמעו, שינוי המנ... המדיניות של הפד, תוביל בעצם לזה שה-small caps, הראסל, ה-IWM, יעלה ב-2024 בצורה לא פרופורציונלית לעליות הרגילות שלנו. לדוגמה, הם מעריכים שה-IWM במהלך 2024 יעלה ב-20, איזה 20? ב-30? איזה 30? ב-50 אחוז. מאמינים, לא מאמינים, מפחדים, לא מפחדים. שאלה טובה. מי עוד יעלה בעקבות שינוי המדיניות של הפד? הטכנולוגיה, ראינו למה. אינדסטריאל, ראינו למה. זה מרכיב את ה-IWM. דיסקרשנרי Financials וריט. שימו לב, פיננסים, אנחנו נדבר עוד מעט על הפיננסים, הסקטור הפיננסי, הסקטור הבנקאי, בשנה לא טובה. אם אנחנו מסתכלים ב-XLF, סקטור הפיננסים הגדול, הבנקים הגדולים, אנחנו יכולים לראות ש-Lear to date הם עלו רק בין 6% ל-7%, תלוי אם הדיבידנד או בלי. ה-SNP עלה כמעט 20%, תפקדו פחות טוב. מצד שני, אם אנחנו יודעים למה הם תפקדו פחות טוב, שזה עליית הריבית המאוד מאוד מהירה והפרשי הארביטראז', אם הריבית מתחילה לרדת, הכל עובד לטובתם, זה מחובר לעקום התשואה והרבה מושגים שדיברנו עליהם בעבר. זאת אומרת, אומרים תום לי וצוותו, לא רק ששמאל קפס יתפקדו יותר טוב, גם הפיננסים, מעריכים 30% עלייה לסקטור הפיננסי, ל-XLF. KRE, הבנקים האזוריים, נמצאים פה, סדר גודל של 50%. עכשיו, זה נשמע לכם מספרים משוגעים? גם לי זה נשמע ככה. זה נשמע אפילו מפחיד, מה זה, זה חברות קטנות, זה מסוכן וכולי. ואני מסכים איתכם. אני גם מבין מה אתם אומרים, אני גם מבין את החשש, אני לא יכול להגיד לכם אחרת. מצד שני, אני גם מבין את ההיגיון. אם ירד הריבית, יהיה לחברות האלה יותר קל לנשום. יהיה להן יותר קל לנשום, הן יצמחו יותר מהר. אם יצמחו יותר מהר, המניות שלהן יעלו. אם המניות שלהן יעלו, זה תשואה. הם גם ירדו. המון, הראסל נמצא הרבה יותר נמוך מכל המדדים האחרים, אז יש סיכוי. אוקיי, מה יקרה איזה סקטור ישתפר אם המשכנתות יהיו זולות יותר? אתם יודעים לבד, הנדל"ן, נכון? אם יותר זול לקחת משכנתה, אנשים יעברו דירות או בתים, אנשים יעברו דירות או בתים. יש מחסור מבני בבתים בארצות הברית, נדל"ן יעלה. הגיוני. אוקיי. חברות יחזרו להשקיע בתשתיות, יחזרו להשקיע בתשתיות, מי ייהנה מזה? חברות טכנולוגיה, מה זה קאפקס? כרטיסים של NVIDIA, כרטיסים של AMD, אינטל, ועוד ועוד ועוד, אז טכנולוגיה גם יעלו, וכמובן, אם אירופה וסין יתאוששו, אנחנו נראה חברות תעשייתיות שעוזרות להתאוששויות כלכליות, וכמובן אנרגיה. אנרגיה תעבוד... טוב, פשוט בגלל שיש להם, אם אה, משווים את זה שנה מול שנה למול שנת 2023, שהייתה לא טובה, היא, היא תעבוד פשוט בגלל הסיבה הזו. כל זה מובילים בעצם לשאלה, אוקיי, מתי כל הטוב הזה קורה? אומר, אה, אומרים תום לי וצוותו את הדבר הבא, כל הטוב הזה עשוי לקרות להערכתם, ושוב, תזכרו, לא רק שאין פה ייעוץ פיננסי, גם אנחנו לא מנסים לתזמן. אני נותן לכם את התמונה. כולה, כמובן תמונה הרבה יותר רחבה נמצאת בקהילה, דיברנו על זה לפני רגע, אבל אם תחכו חצי שנה וזה יקרה בחצי שנה, כי אתם תראו עוד את שנייה את החצאי שנים, <אז> אם אתם תחכו חצי שנה וזה יקרה בחצי שנה הראשונה, <אז> אל תגידו אבל תום לי אמר, בסדר? לא להיכנס לזה. חצי שנה הראשונה עדיין יהיו הדווינס, עדיין יהיו רוחות פנים. האינפלציה... עדיין תהיה גבוהה, והמצב הפיננסי עוד לא ישתחרר, ועוד לא הורידו ריבית, ועוד לא שום דבר, וכל הדברים האלה עדיין קורים. ולכן, הצוות של תום לי ותום לי אומרים, החצי שנה הראשונה עשויה להיות יותר מורכבת מהחצי שנה השנייה, sell in May, sell אולי in February, אני לא יודע, ותחזרו מאוחר יותר. ולכן, הוא מעריך שכל מה שהיה רוחות פנים יהפכו להיות רוחות גב, דהיינו יאיצו את קצב העלייה, בחציון השני. אחד הדברים שמציין תומלי בסקירה שלו ובכלל הצוותים, הוא אומר כמה דברים. שנת 2023 לימדו אותנו לא להקשיב לקונצנזוס, אוקיי? אם השכן שהתייעץ עם היועץ אומר לנו שהולך להיות בלגן, סימן שהשוק כבר תמחר את הבלגן. הצוות שלו, בשונה מצוותים אחרים, מתמקד בנתונים כפי שהוא רואה אותם. הוא לא מקשיב לסוכן ולא מקשיב ליועץ ולא מקשיב לשכן ולא מקשיב לכל דבר אחר. גם הצוות שלו אמר שהאינפלציה תרד, והיא אכן ירדה. הניתוחים שלהם עבדו. זאת אומרת, אם תלכו למצגת שלפני שנה, היא נמצאת בפלייז שנקרא היערכות אה, ל-2023, או תחזיות, אחד לאחד, אוקיי? ואז הוא מציין דבר מאוד חשוב, והוא מאוד רלוונטי לאיך אנחנו שמים את הדגש פה בערוץ. אומר תום ליב וצוותו, ותום ליב, אם תזכרו, מגיע מהמקום המקרו-כלכלי, מהניתוחי, איך נקרא להם, ושווי, הוא אומר, שנת 2023 הייתה ניצחון של הטכנאים, של הטכנישנס. למה? כי הם מסתכלים. הם לא מנסים להניח, אה, אבל הדולר, אה, אבל החוב הלאומי האמריקאי, אה, אבל הזה, אה, אבל הזה. אלא הם מסתכלים על מה שמוגש להם, ואומרים, אם זה השוק, זה השוק. למה אני מציין את זה פה עוד שנייה לפני שאנחנו מתקדמים? כי לפעמים אנחנו... מתאהבים בסיפורים. אני רואה את זה בתגובות שלפעמים כותבים לי מגילות שלמות, מי חייב על החוב האמריקאי, והדולר, והנפט, והזה וזה וזה, וכולנו נהיינו נגידי בנקים. אומר תום לי, חבר'ה, מה אתם מסבכים את עצמכם? תסתכלו במספרים, תסתכלו בנתונים, תנתחו קצת ותתקדמו. והוא לא אומר את זה מתוך מקום מזלזל, להפך, הוא אומר את זה מתוך מקום פרקטי. ולכן אני אישית מתחבר לדרך שבה הוא חושב. חוזרים חזרה לפה. אוקיי. אז אם כל הדברים הטובים האלה עומדים לקרות, בעצם, במי כדאי להשקיע, או מה כדאי להשקיע, או איך כדאי להשקיע. אז אומר תום לי וצוותו, אומרים תום לי וצוותו, ב-2024, שימו דגש גדול יותר, ועוד פעם, כל אחד כשאתם שומעים את המילה דגש, אתם ילדים גדולים. small caps, שזה הראסל, IWM, או מניות קטנות, זה יכול להיות mid cap גם. ופיננסים, פיננסים יכול להיות הפיננסים הגדולים, XLF, יכול להיות הפיננסים הקטנים, KRE. תזכרו, יש פה סיכון, אלה מדדים ומניות מאוד תנודתיים. אם נשרוד את התנודתיות וזה עלה 50 דיינו. הבעיה, מה יקרה אם זה פתאום ירד ב-15 ואז ישר אנחנו נגיד, אוי, נו, זה הולך להיות, ונמכור, ואז זה יעלה את ה-50 ואז ממש נתבאס. אחרי זה, אינדסטריאלס, בגלל השיקום של... אירופה וסין, וטכנולוגיה. אומר תום לי, מה אתם חושבים? מג-7 לא ימשיכו לעלות, ימשיכו לעלות, NVIDIA, AMD, אינטר, כל אלה לא ימשיכו לעלות, ימשיכו לעלות. אבל, הם יעלו קצת פחות. אם ב-2023 הם הובילו ההתרחבות של הראלי, או יותר נכון של השיקום של הנזק של המדדים, יתרחב לעוד ועוד מניות, והם כרגע ייקחו כינור שני. זה לא שמייקרוסופט לא תעלה ב-20, אולי 30 אחוז אפילו, זה לא שאפל לא תעלה, ראיתם את מחיר המטרה של דן אייז מוודבוש 250 לאפל, זה לא שאינווידיה לא תעלה. אומר, אבל אם אתם רוצים להשיג תשואה עודפת, אומר תום לי, שוב, קחו את הכל בערבון מוגבל ותזכרו גם שמה שאני עומד להשלים את המשפט הוא יותר תנודתי. הראסל ייתן לכם תנועה עודפת. עכשיו, יש לפחות בן אדם אחד שצופה בסרטון הזה ואומר, רגע, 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 אבל השנה כבר עלינו כל כך הרבה. איך זה יקרה גם שנה הבאה? אז יש לזה כל מיני הסברים. בואו נתחיל קודם כל הכל עם המתמטיקה הפשוטה. אחרי שנה שעולים הרבה, מגיעה שנה שעולים הרבה. אין שום קשר בין עליות של שנה אחת לעליות של שנה שנייה. שנית... יש המון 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 כסף שנמצא עדיין בשוק. אנשים שהשקיעו בקרנות כספיות, סגרו את הכסף באג"חים, כל דבר אחר, ברגע שהשוק ישנה את הכיוון ויתחיל לעלות כלפי מעלה, אין למה לשאול שם את הכסף, הם רוצים להעביר לשוק. זה אומר שכסף ייכנס לשוק, כסף ייכנס לשוק, השוק יתחיל, ימשיך לעלות, הבנתם לבד. אז זה לגבי זה, זה בהקשר הזה. מה עוד יש לנו לספר? יש עוד כל כך הרבה דברים, כל כך הרבה ניתוחים, על איך האינפלציה תרד, ומה ישפיע, וכולי, וכל דבר אחר. פה ניסיתי ל� איך אומרים, לכווץ לכם את הנתונים. אני מסתכל אם יש לנו עוד דברים שאני יכול להגיד לכם שלא אמרתי לכם. כן, יש שנת בחירות, בואו נדבר על זה. נכון לזמן הקלטת סרטון זה, המועמדים לבחירות בארצות הברית הולכים להיות ביידן מול טראמפ. נכון לזמן הקלטת סרטון, סרטון זה. יכול להיות שבעוד שבועיים, חודש, חודשיים, הכל ישתנה. אבל כל עוד זה המצב, אומר תום לי, ויש לו מומחה בנושא אה, ממשל. ופוליטיקה, too close to call, אי אפשר לדעת מי יזכה. מה שכן, כשמסתכלים בסטטיסטיקה, היא לא מראה שיש איזה בעיה. היא לא מראה שיש בעיה כשיש נשיא מכהן שרץ לקדנציה נוספת, היא לא מראה שיש בעיה כשיש מישהו מתחרה מולו, היא לא מראה שיש בעיה כשזה דמוקרטים או היא לא רפובליקנים, ש... היא לא מראה שום בעיה. האם זה אומר שזה המצב או לא? שוב, אני לא יודע, אני כן יודע להגיד שההיסטוריה מראה שאין שום השפעה. אז בואו נסכם. מה הם אומרים? הם אומרים IWM, ראסל, KRE, בנקים אזוריים, XLF, בנקים רגילים, פיננסים, XLRE, אני אומר לכם בכוונה בתעודות סל, אחרי זה תחפרו פנימה ותשחקו ותנסו ותנתחו ותמצאו, מה שבא לכם. XLRE, זה אה, real estate, אינדסטריאל זה XLI, וטכנולוגיה כרגיל מג-7. פשוט, לא? פשוט. עכשיו אני אשאל אתכם, האם אתם תהיו מסוגלים לשים את הכסף על מניות קטנות, על הראסל הזה, שהוא אולי יותר תנודתי, אבל הוא גם הרבה יותר מסוכן, בשביל ה-50% תשואה? או שתעדיפו ללכת במסלול הסולידי, מג-7, חברות גדולות יביאו לכם את התשואה, אבל אתם תהיו שלמים, כי בסוף זה פסיכולוגיה, עם העובדה שידעתם שזה יעשה 50%, אבל אמרתם, אני לא מוכן לקחת את הסיכון. דרך אגב, אין לזה תשובה נכונה או לא נכונה. יש לזה איך כל אחד מאיתנו מרגיש שלם עם ההשקעות. מרגיש שלם אם פתאום התיק ירד וירד, וירד וירד. ולמה? כי הקשבנו לאיזה מישהו שאנחנו אפילו לא מכירים. דילמה. בקהילה אנחנו כמובן נמשיך ונדבר על זה, נציג עוד חלופות, עוד אלטרנטיבות, אבל כבר אתם קיבלתם את הטעימה הראשונה של כל אותם דברים, של כל הסקטורים, ומפה... אנחנו כנראה נתקדם ל-2024, שכמו שהיא נראית על פניו, אם באמת כל הדברים האלה יקרו, הולכת להיות שנה נפלאה, נפלאה נפלאה בשווקים, שכל מה שצריך לדעת זה למצוא בכל נקודות זמן את המניות המתאימות ביותר, את החברות המתאימות ביותר, ולדעת לשים עליהם uh, את הטרייד הנכון. אז אני הייתי מיכה מאמריקה, אני מקווה שנהנתם, אני ממש אשמח תפרגנו בלייק. 42 דקות שלמות של כל הניתוחים, כל הגרפים, כל זה נמצאים בקהילה, אתם יותר מוזמנים, עד הווידאו הבא, עד הלייב הבא. Yalla bye.